אני חושב שהוא אמר משהו שברור לכולנו, שנוהל פתיחה באש לא צריך לקבוע לפי חז"ל. יש מספיק אנשים שמתעסקים בשאלה של מתי צריך לפתוח באש. אמר, הקם להורגך, השכם להורגו, זה סיסמה. אוקיי, אנחנו לא פועלים לפי סיסמאות, יש לנו נוהל פתיחה באש. קמו עליו סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, ושר התחבורה והמודיעין ישראל כץ, ואמרו, סליחה, אבל זה מאוד חשוב לתת כבוד למסורת, הקם להורגך, השכם להורגו, זה נורא נורא חשוב. הרי בסוף הוויכוח פה לא היה באמת על, האם הרמטכ"ל נותן כבוד למסורת או מקום לחזונם של נביאי ישראל. בסוף היה הוויכוח היה על האם הרמטכ"ל, א', האם הוא מתבטא פוליטית, האם ההתבטאות שלו היא פוליטית, ואם בכלל יש מקום להתבטאויות פוליטיות של הרמטכ"ל, שבישראל בעיניי השאלה הזאת מלכתחילה היא די אבסורדית, כי לא ראיתי אף אחד מהימין קופץ על ההתבטאויות של המפכ"ל מהיום, וברמת העיקרון הם באותו דרג. אתה צודק, אני חושב שגם ההיבט הזה של האם הרמטכ"ל צריך להתבטא פוליטית או לא, היא הייתה אחד המוקדים של הדיון. עוד היבט שהיה פה היה בנוגע האם כשהרמטכ"ל אומר, הקם להורגך, השכם להורגו, זה רק סיסמה, האם הוא גורם לחיילים להסס נוכח סכנת חיים שנשקפת להם. זה היה בעצם חלק מהדיון. תשמע, אתה בתור חייל, האם, לא יודע, אני שואל אותך, כי אני סקרן פה, כן? יש לך סיטואציה יומיומית, או אתה יודע מה, זו סיטואציה יומיומית. רץ לעברך נער כבן 15 עם זוג מספריים ביד וצורח אללה הוא אכבר, בסדר? הכי, תסריט הכי ברור, אין פה בכלל שאלה שהוא בא לדקור אותך. האם זה שהרמטכ"ל אמר, לא בהכרח הקם להורגך, השכם להורגו, יגרום לך לשנות את ההתנהגות? אני לא חושב שההתנהגות שלי בסיטואציה מסכנת חיים תושפע מ... דברים שאמר הרמטכ"ל, או דברים שאמרו חז"ל, או דברים שאמר המפכ"ל, או דברים שאמא שלי אמרה. נראה שבסיטואציה כזאת לא יותר מדי חושבים, האמת. אז זה פחות או יותר גם דעתי. זאת אומרת, בשנותיי במחסומים לא עמדתי בפני סיטואציה שהיא כזו באופן ספציפי, ולכן אני עדיין, למרות שיש לי כן ניסיון מחסומים, לא יכול להגיד, הנה תראה מה אני עשיתי. חובים להגיד בצהל, הוראות פתיחה באש נכתבו בדם, נכון? ככה אומרים? לא אומרים את זה על הוראות בטיחות? אומרים את זה על הוראות בטיחות, אבל גם הוראות פתיחה, מה זה הוראות פתיחה באש? הרי יש סיבה לאיך שהם נכתבו. תמיד שאומרים את זה, זה בהיבט של מה שנקרא אש ידידותית, זאת אומרת, להימנע מדוצים. אבל, let's face it, בעידן שבו אנחנו חיים היום, בניגוד אגב ללפני, נניח, 20, 30, 40 שנה אפילו, כל הסיטואציה של, אין דרך נימה להגיד את זה, כיבוש, או קרא לזה החזקה לוחמתית, לצורך העניין אם נוח לך עם זה. הסיטואציה של חיילים מול אזרחים במחסומים, היא סיטואציה שמלכתחילה שם אותך בבעיה, כי אתה מלכתחילה הצד החזק, אתה מלכתחילה הצד הדומיננטי, לך יש פייר פאוור, להם יש סיזר פאוור במקרה הטוב, אתה חמוש וממוגן, והם חמושים בהרבה מוטיבציה אולי, אבל בטח לא בקרמי ו... ב-M16, עם 6 מחסניות בבית. בהוראות הפתיחה באש שאני מכיר, אומרים לראות על מנת לנטרל, ובדרך כלל היו מדגישים לפני עלייה למחסום, שבו שנייה נהיה ריאליים, וזה בעיניי גם מתכתב מאוד עם, אתה יודע, עם מציאות מצד אחד, אבל גם עם הצורך של, הצורך המשפטי נקרא לזה מצד שני, אם מישהו מסתער עליך ואתה יכול לנטרל את האיום שלו, גם בלי לראות את לו שני כדורים במרכז בין העיניים, אז אתה תראה לו ברגל ותופיל אותו לרצפה ותאסור אותו ותביא אותו למשפט. ברור שאם יסתער עליך מישהו ויש לך שנייה וחצי לחשוב, ואתה תראה בו ותהרוג אותו, אף אחד לא יבוא ויגיד, נו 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 חייל רע, איך הרגת מישהו שבא להרוג אותך. אני גם לא חושב שלזה הרמטכ"ל התכוון. ובעיניי זה ספין, בסוף בעיניי זה ספין. לימין נגמרים אויבים לאט לאט, הוא פשוט מחפש את מי להאשים. זה התחיל בשוברים שתיקה, זה המשיך במנהיגי המחנה הציוני, ואני מתפלא שאגב לא נתפלו ליאיר לפיד, ועכשיו זה נהיה אייזנקוט, ובשלב הבא, כשיגמר אתה יודע, יום אחד אנחנו עוד נמצא את ביבי, מסית נגד בוגי, כי בוגי יהיה שמאל. זה מתקרב בצעד הענק, עכשיו דווקא נראה שהמצב קצת נרגע, כלומר, אחרי שאמר את מה שאמר אייזנקוט,
אמנם הוא חטף קצת אש ידידותית מהצד הימנים מאוד של המפה הפוליטית, אבל אחרי זה גם התייצבו לצידו שרים בממשלה וגם שר הביטחון וגם ראש הממשלה, ואמרו שהוויכוח הוא ויכוח סרק. זה גם עניין של הוא נהנה מזה שבינתיים אף אחד לא מתעסק בנושאים אידיאולוגיים, עזוב אידיאולוגיים, בנושאים משמעותיים ובוערים. אף אחד לא מדבר על מפרץ חיפה. נדמה לי שזה היה ליאור שליין שעשה את זה השבוע בגאווה אומר, כאילו לביבי זה כל כך קל, אתה יודע, לתמרן את השיח הציבורי ואת הדיון, ככה שידברו על הכל חוץ מעליו ועל זה שהממשלה שלו נכשלת שבוע אחרי שבוע, בכל אתגר שניצב לפניה, זה פשוט מרהיב. מעבר לזיהום האוויר במפרץ חיפה, ומעבר לעומסי תנועה ותאונות דרכים, ומשבר הדיור, ולא יודע מה. וכל מה שקורה במדינה. כל הדברים שכרגע אנחנו יכולים להצביע. אני לא אומר דווקא שהכל על הפנים, אני פשוט אומר, אוקיי, יש פה הרבה חזיתות שאפשר לדבר עליהן, כי הן מעוררות הדיון. אבל הדבר העיקרי, שזה השמירה על זה שאנשים יוכלו לחיות בביטחון, שזה גם אמור היה להיות הטיקט של נתניהו. זה לא היה הטיקט של אף אחד אחר. כן, זאת אומרת, מנהיג חזק לביטחון ישראל, חזק מול החמאס, חזק מול הטרור, חזק מול דאש, כל מיני הטיות של המילה חזק. צוק איתן, עמוד ענן, עופרת יצוקה, אתה יודע. כן, זה לא, זה לא, מה שלא מסתדר פה זה עד כמה הניצחון האחרון בבחירות של נתניהו היה גדול, לעומת עד כמה המחבלים כרגע הם קטנים. זה נראה לי הפער שלי. כגודל הניצחון של נתניהו, כקוטן המחבלים שיוצאים ממזרח ירושלים לדקור יהודים. תשמע, היום, במקרה, אגב, ממש במקרה, פתחתי את הטלפון ולאחרונה התקנתי טוויטר, למרות שמעולם עדיין לא צייצתי, כי אני עדיין מתקשה להגביל את מחשבותיי ל-140 תווים. אבל אני עוקב אחרי כתבים, פוליטיקאים וכן הלאה. רק נסביר שאנחנו משוחחים עכשיו באמצעות קול ולא מתכתבים, כי פשוט אנחנו לא מצליחים, יש יותר מדי מלל, ואתה מנסה למצוא עוד אפיקים כדי להוציא אותה החוצה, זו פשוט עוד דרך לעשות את זה, והיא לא מוגבלת ל-140 תווים. וגם כשאתה מדבר בסקייפ, אז אתה יכול לעשות מלא כאלה ולהתעקע. זה אני מוריד בעריכה. בכל אופן, אז פתחתי את הטוויטר וראיתי שמואב ורדי, שנדמה לי שהוא כתב בערוץ 10, עם חשיפה. מה החשיפה? אלוף הרצי הלוי, שהרצי הלוי הוא היום הוא אלוף, אבל הוא מייצג מאוד מאוד נאמן של עליית הכיפות הסרוגות בצהל. והוא אמר היום, כנראה באיזושהי שיחה סגורה או תדרוך, אני לא יודע באיזה פורום זה היה, זה עוד לא התפוצץ בוויינט, אז כנראה שזה לא היה בפורום ספיק גדול, אבל הוא אמר שללא תהליך מדיני, יש סכנה מאוד סבירה להתרחבות וגידול בטרור. האיש הזה הוא בשר מבשרה של הציונות הדתית. אף אחד לא יכול, אני לא מסוגל לדמיין את הסיטואציה שבא מישהו כמו בנט למשל אומר, אוי הנה עוד אלוף שחושב שהוא מומחה בזה, כי וואלה, האיש הזה הוא לגמרי, אתה יודע, הם מאותו המסטינג אכלו, בנט והרצי הלוי. וזה יהיה ממש הוכחה, כאילו שאנחנו צריכים כזאת, כן? שהפנייה הזאת של פוליטיקאים מימין נגד אלופים בצהל, היא לחלוטין לא נובעת מתוכן האמירה, אלא פשוט מהצורך למצוא מישהו להפיל עליו. Okay. מישהו לזרוק אליו את האש. מישהו שאם נתקוף אותו, אז נסיח את הדעת מהרקנות שלנו. רגע, אבל מה הוא צייץ, הרצי? הרצי לא צייץ בעצמו, הוא אמר בתדרוך. בפני הממשלה הוא אמר שבהיעדר תהליך מדיני הטרור יגבר ויגדל. שזה התבטאות שהיא הגיונית לחלוטין, ואני משוכנע אגב שהרצי הלוי הוא לא איש שמאל. אני בטוח שלא נראה אותו לא היום ולא בעתיד רץ ברשימת העבודה, אולי אני טועה, אבל זה תחושת כזאת, תחושת בטן.
ובכל זאת, ברגע שהוא אמר את זה, הרי אין לך ספק שהמאומה שתתחולל בעקבות זה, אם וכאשר, תנבע מהצורך הזה להגיד, הנה תראו עוד, כבר אמרו את זה על אייזנקוט אגב, או הנה עוד שמאלן, עוד כמה שנים נראה אותו בצמרת מפלגת העבודה וכו', במקום להתייחס, רגע, אולי יש היגיון בדברים, אולי, הוא לא אומר את זה כי הוא שמאלן מניאק בוגד שתול, אלא אומר את זה כי זה נכון, כי זה הגיוני, כי מה עושה עם תחת כיבוש שאין לו מוצא אחר עובר לאלימות? אני אגיד לך מה בעניין הזה, אני חושב שלפעמים החשיבה צריכה להיות, רגע, אולי הוא אומר את מה שהוא אומר בגלל שהוא שמאלן, אוקיי, זה אפשרות אחת, אבל יכול להיות שהוא גם שמאלן כי הוא מאמין בדברים מסוימים שאותם הוא אומר. אתה מבין? כלומר, החשיבה של אנשים שאם אתה משהו מסוים אז תגיד משהו כזה, היא יכולה להיות גם הפוכה. אולי בגלל שאתה אומר דברים כאלה, כי אתה מאמין בהם, אז אתה מחזיק בדעות מסוימות. כאילו, אתה מבין למה אני מתכוון? אני מבין לגמרי, אני פשוט חושב שזה בכוונה. ההיפוך הזה? כלומר, כשמישהו אומר משהו, אז אומרים, זה בגלל שהוא שמאלן, זה לא, זה נתפס כאיזושהי סיבה. שמאלנות זה איזושהי סיבה, שגורמת לך להגיד דברים כאלה. לא, שמאלנות כבר לא, הימין עשה עבודה פנומנלית, באמת, פנומנלית, אני לא אומר את זה בציניות, עבודה מדהימה. יש היום איזושהי תפיסה כזאת, שהימין הצליח להחדיר אותה למיינסטרים בישראל כבר שנים, ששמאלנות היא לא דעה במובן הקלאסי, זה לא ביטוי למה אתה חושב, זה לא סולם ערכים. שמאלנות זה מחלה, אתה חולה בשמאלנות, ואם מישהו חולה בשמאלנות אז הוא בהכרח אי אפשר להסתכל על הדברים שלו בהיגיון או ברציונליות. אני רואה את זה בסתם למשל, בתגובות לסתיו שפיר היום. כן, בוא נדבר על זה. שאם תרצה נגיע לזה עוד רגע, אבל לפני שנגיע לתוכן הדברים שהיא כתבה ותוכן הדברים שבנט אמר, שבעקבותם היא כתבה את מה שכתבה, התגובות לדברים שהיא אמרה, היו תגובות שבחלקן הגדול היו תגובות פשוט מיזוגניות של טוב, אבל את אישה ג'ינג'ית, את מה את מבינה? בחלקן היותר גדול היו תגובות של כן, אבל את שמאלנית, אז מה את מבינה? ובחלק עוד יותר גדול, וזה ממש מצער מה שאני הולך להגיד עכשיו, התגובות בכלל היו מה את מבינה, התגובות לא התעסקו בכלל במה שהיא אמרה ולא במה שהיא כתבה, התגובות היו תמונה שלה עם איזשהו בחור לבוש כפייה, שתמונה שלדעתי היא או בפוטושופ או תמונה מתקופת הלימודים שלה, כי את התואר הראשון שלה היא עשתה מה לעשות בתוכנית משותפת ליהודים ופלסטינים בלונדון, אז מסתבר שמאוד סביר שהיא תפגוש שם כמה פלסטינים שהם במקרה בשוק כפייה. שאגב גם כפייה זה פריט לבוש, זה לא הצהרת כוונות. אז לקחו תמונה שלה עם איזה בחור כזה, אני מניח מהפייסבוק שלה, כי אין לה הרי פייסבוק ציבורי, הפייסבוק הפרטי שלה הוא הפייסבוק הציבורי, ומישהו לקח תמונה וכתב, זאת סתיו שפיר והחבר הערבי שלה. ועכשיו זה נהיה, עזוב שאין לה חבר ערבי, יש לה חבר נחמד ממוצא מזרחי, פגשתי אותו, הוא הרבה דברים. חבר במובן של בן זוג, כאילו. כן, לא, חבר במובן של בן זוג, כמובן. וגם שם התגובות לסתיו שפיר לא היו תגובות של כן, אבל היא טועה, כן, אבל היא שמאלנית אפילו, לא, זה היו תגובות של סתיו שפיר הבוגדת, הנה כאן בתמונה עם החבר הערבי שלה, כי מה שמהותי זה לא מה הבן אדם אומר, ולא מה הוא מייצג, ולא הדעות שלו, הוא שמאלני, מכאן הוא חולה, הוא טפיל, הוא סרטן בגב האומה, הכנס כאן את הביטוי העולה משנות 1933. אני חושב שעשית עכשיו דבר מאוד יפה, כי אנחנו מדברים על התבטאויות ומללות, ועכשיו אמרת סרטן בגב האומה, שזה לדעתי מופלא, זה פשוט מצוין, כי זה גם סרטן בגוף האומה, וגם סכין בגב האומה, זה פשוט מצוין. אני חושב שמיר רגב אמרה את זה על הסודנים לראשונה, ואני זוכר שזה התפלפלות מדהימה על זה, שאמרו כאילו, זה שילוב מדהים, זה גם סרטן וגם בגב, זה פשוט כאילו, זה שילוב של שתי סיסמאות גזעניות באחד. רגע, אבל עכשיו בגלל שאנחנו מדברים על סתיו שפיר, ו... אני חושב שזה נושא שהוא מעניין, כמה שמילים מצליחות להשפיע על הדיון הפוליטי. אבל בוא נדבר רגע על התוכן. סתיו שפיר, לפני 11 שעות, היום, היום אנחנו מקדימים את זה, זה יום שני, 22 בפברואר,
2016, כתבה, בנט החליט לשכתב את התורה לצרכיו הפוליטיים. לידיעתו, על פי התורה, העם היהודי עמד יחד לראשונה לא בירושלים, אלא בהר סיני. היא אמרה את זה בתגובה לכך ששר החינוך, נפתלי בנט מהבית היהודי, החליט שהשנה תהיה שנת אחדות ירושלים, מאיזושהי סיבה משרד החינוך צריך כל שנה שיהיה נושא שנתי. אז אין לי בעיה, זה כשהנושא השנתי הוא אבסור. קודם כל, הנושא שהוחלט עליו בשנה שעברה, או במהלך השנתיים, לא זוכר כבר, זה היה האחר הוא העני, העני הוא האחר, משהו כזה. כן, ובנט אמר עכשיו שהוא נכנס לתפקיד שהוא לא מאמין באחר הוא העני. בסדר גמור, האחר הוא מישהו אחר אני מניח, אבל זה לא אומר שיש לו פחות זכויות אני מניח. לא משנה, בכל מקרה, אז האחר הוא העני אאוט, או העני הוא האחר אאוט, ועכשיו אחדות ירושלים אין. ובתגובה לכך כתבה חברת הכנסת סתיו שפיר מהמחנה הציוני, העם היהודי עמד יחד לראשונה לא בירושלים אלא בהר סיני. אוקיי. זה התבטאות קצת בעייתית. קצת בעייתית. כי? כי יש פה שלושה דברים שאני יכול לסמן. קודם כל, מה הדיון פה? זה מעניין איפה העם היהודי התחיל, אם הוא התחיל בירושלים או בהר סיני. תראה, אברהם אבינו התחיל ממסופוטמיה, הוא הגיע לפה מעיראק של היום. זה לא אומר שיש לנו שם זכויות. ואם יוסף ואחיו ירדו למצרים וחזרו אחרי זה בני ישראל דרך סיני או דרך כביש גאה, מה זה משנה? כאילו, על מה נכנס פה לדיון? זה דבר אחד. דבר שני, כאילו, אוקיי, אז כבר צייצת אותו, את המידע הזה. אבל מה את? Waze? כאילו, את מנסה עכשיו להסביר לנו מאיפה אנחנו צריכים לנסוע, ומה אנחנו, מה פירוש הדבר? ולהגיד, הדבר השלישי זה בעצם בנט החליט לשכתב את התורה לצרכיו הפוליטיים, אז כאילו, אם, ופה אני דווקא מנסה לתת איזושהי ביקורת בונה, בזמנו דובר על שולמית אלוני, שהיא הייתה מתפלפלת עם החברי כנסת החרדים, על כל מיני עניינים באמת של חינוך, הייתה מדברת איתם על דברים מהמקורות, ומסופר לה שלפעמים גם חברי הכנסת החרדים כשהייתה שואלת אותם שאלות היו נשארים בלי תשובות. כלומר, אם את כבר רוצה לבוא וללמד אותנו תורה, אז שזה יהיה משמעותי, שזה לא יהיה ויכוח גיאוגרפי. לכן לדעתי זאת התבטאות ומללה של חברת הכנסת סתיו שפיר. אני ראיתי את זה בדרך לירושלים וחשבתי, אוי לא, העוזרים הפרלמנטריים שלה עובדים, הולכים לעבוד קשה היום. אני אגיד לך מה. אני אתחיל שנייה, אפילו מלפני התבטאות שלה, ורק אגיד לגבי שנת ירושלים המאוחדת, שמשם הרי כל הסיפור הזה התחיל בעצם, שהשאלה, אחת השאלות שנשאלו זה, מה זה אומר שנת ירושלים המאוחדת? זה אומר שמישהו צחק על זה ואמר, זה אומר שבכל פעם שיגידו השנה את המילה ירושלים, יגידו פעמיים. זאת אומרת, עכשיו השיר ירושלים של זהב זה ירושלים, ירושלים של זהב. אבל ברצינות, זה קצת מצחיק שדווקא הימין, שאתה יודע, גאה ושמח בזה שהוא יהודי, הוא טוב יותר, הוא לא אוהב ערבים, ערבים זה רע, מתעקש בקרב מאסף שבעיניי בשנים האחרונות הוא הולך ומפסיד בו, גם אם זה יקח עוד זמן, לשמור את ירושלים מאוחדת בפועל המשמעות של ירושלים מאוחדת זה ירושלים של ישראל מאוחדת עם לדעתי 15 שכונות יהודיות או התנחלויות יהודיות שצורפו לירושלים באמצעות כבישים ורצף התיישבותי ועוד 28 כפרים פלסטינים שצורפו לירושלים בסיפוח שנעשה בשנת 67 מיד אחרי ששת הימים. זאת אומרת, הימין נלחם בשביל לשמר את השליטה שלנו ב-28 כפרים שאין להם לא קשר היסטורי, אולי חוץ מסילואן וגם זה אפשר להתווכח, לא קשר דתי, שום קשר משמעותי לא למדינת ישראל, לא לארץ ישראל, לא לירושלים ההיסטורית שאגב לא מוזכרת בתנך ותכף נגיע לזה.
זה לגבי זה. לגבי סתיו, אני חייב להגיד לך שבהתחלה הסכמתי איתך, ואני חושב שגם היא הבינה באיזשהו שלב, לפחות חלק מהדברים שאתה אמרת עכשיו היא הבינה, כי היא באמת פרסמה סטטוס יותר מאוחר, שבו היא הסבירה שהוויכוח כאן מבחינתה הוא לא על... גיאוגרפיה. הוא לא על גיאוגרפיה, זהו. אבל גם כדאי להכניס את זה לדיון שלנו על התבטאויות כאלה ואחרות, ש... זה חלק מהתהליך הטבעי שאתה לוקח זמן ככה להבין לאיזה עומק הדברים שלך הגיעו ואז לעשות איזה רוורס. זה חלק מהעניין, להגיד אוקיי, אז בעצם התכוונתי למשהו קצת שונה. אני אגיד לך מה, זה מסיט את הוויכוח מהנושא העיקרי, ומה שיקרה עכשיו זה שיתקפו אותה על גיאוגרפיה ועל תנ"ך, במקום לדבר על המהות של... בנט ומה שהוא עשה והמהות של מה שהיא ניסתה להגיד, כי אני לא חושב שמה שהיא רצתה להגיד מכתחילה היה אנחנו בכלל באנו ממצרים ולכן הדיון הוא לא רלוונטי. היא ניסתה להגיד, ובגלל זה התיקון גם בא יותר מאוחר, שמה שבנט עושה עכשיו זה איזשהו ניסיון לשכתב את הציונות, כי הוא צריך לייצר איזשהו נרטיב חדש של הציונות שמצדיק את המדיניות שלו. והיא אומרת שהציונות כפי שהיא הייתה תמיד, והיא ראתה הרי קשר חשוב למדינת, לארץ ישראל וכולי, זה לא שהציונות הייתה מנותקת מהיהדות, אבל היא בוודאי לא נתנה צידוק ללאומנות. ובנט צריך איזשהו צידוק ללאומנות. אז מה הצידוק? איזושהי גלוריפיקציה כזאת של ירושלים המקום, על חשבון ירושלים הרעיון ושיבת ציון הרעיון, כדי לתת איזושהי הצדקה לאחיזה המאוד מאוד חזקה, צבאית, ביטחונית, whatever, שלנו, בכל ארץ ישראל. קודם כל, המילה ירושלים כאמור לא נזכרת בכלל בתנ"ך. אוקיי. אבל יותר מזה, בספר דברים נאמר, אני עכשיו מצטט לך מתוך התנ"ך, הידרדרתי עד כדי, סתם, זה לא הידרדרות, אני מאוד אוהב את התנ"ך, אבל אני מאוד לא נוהג לצטט מתוכו. ובכל זאת, בספר דברים, כף זין תת, נאמר, הסקט ושמה ישראל, היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך. והדברים האלה נאמרים בנאום של משה בעבר הירדן לפני הכניסה לארץ. אתה יכול לפי ההיגיון הזה להגיד שאנחנו נעשינו עם בברית בין הבתרים, כי אברהם אבינו קראת ברית עם אלוהים בברית בין הבתרים. אז בואו נגיד שעם ישראל התחיל את דרכו אי שם באזור חוות שבא, הר דוב, ששם זה נחשב האזור שבו הייתה ברית בין הבתרים. אני אגיד לך איפה אנחנו נעשינו לעם לדעתי, איך שאני רואה את זה כרגע בציבוריות הישראלית. אושוויץ. לדעתי היום המקום המרכזי לאחדה של העם היהודי ללאום זה אושוויץ. אני לא לוקח את הרעיון הזה לגמרי על עצמי. אני חושב שמי שניסח את הרעיון הזה קצת יותר לעומק, אפילו מאוד לעומק, והרבה לפניי זה חבר כנסת לשעבר משה פייגלין. הוא אומר שלא בכדי כל אורח שמגיע מחול, דבר ראשון לוקחים אותו לאן? ליד ושם, כמובן. כמובן. ולא נגיד לכותל או לאבן השתייה או לכנסת, לוקחים אותו דבר ראשון ליד ושם. למה? כי שם נהיינו לעם. כי ברגע ש... האם זאת הסיבה שלוקחים אותו? אני חושב שזה הפך להיות הגורם המלכד העיקרי של העם היהודי בעידן הנוכחי, העידן שבו קיימת מדינת ישראל. הסיפור הזה הוא... זה לא משנה אם הוא מדויק היסטורית או לא, זה פשוט אם אתה מסתכל על אנשים היום בישראל וחושב מה המקום שמחבר את כולם ביחד, זה לא ירושלים המפולגת והמחולקת, ומי שרוצה שיגיד שהיא מאוחדת מפה ועד הודעה חדשה, ושהוא ישמור על נתניהו מאוחדת, אבל היא לא. וג'בל מוקבר זה מקום אחד, ורחביה זה מקום אחר, ואפשר להגיד שהם מאוחדים עד מחר, זה לא נכון. זה לא שם, וזה לא בסיני, וזה לא בחרמון בברית בין הבתרים, וזה לא בשום מקום. זה באושוויץ. עוד מעט, בארץ ישראל קם העם היהודי. אני לא חושב שמגילת העצמאות היא המסמך היסודי של החיים שלנו כרגע בארץ, וזה אולי
מה שאנחנו יכולים להגיע אליו עכשיו, כי ההתעצבות של מגילת העצמאות לא הייתה על רקע השואה, כמו שהחיים שלנו היום הם כל כך מתעצבים על רקע השואה. מגילת העצמאות נכתבה 3 שנים אחרי מלחמת העולם השנייה. המימדים של הקטסטרופה עדיין היו מעומעמים. לא שלא ידעו מה קרה, כבר ידעו לקרוא לזה שואה, וזה כבר היה אירוע מאוד משמעותי בחיים, אבל זה עדיין לא היה כל כך נוכח בחיים הציבוריים, בהגות הציונית, שזה הפך להיות אבן היסוד של הזהות הישראלית. גם לא הייתה עדיין מדינת ישראל, אז על מה קמה מדינת ישראל? היא קמה על החלוצים והקיבוצניקים שיבשו את הביטות ועל הקשר לתנ"ך, כמובן מחקו 2000 שנות גלות, חזרו ישר לתנ"ך שעם ישראל ישב בארץ ישראל. אבל אם אתה מסתכל על ישראל היום, לא העיתון, אני מדבר על ישראל של היום, אנשים חיים את אושוויץ. כשהם קוראים בהגדה של פסח, שכל אחד חייב לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, ובמובן הזה חברת הכנסת סתיו שפיר אמרה, חבר'ה אנחנו יצאנו ממצרים בואו נזכור את זה, לא אמרה משהו ששונה ממה שכתוב בהגדה של פסח לצורך העניין. אני חושב שדווקא אנחנו צריכים לחשוב על עצמנו כאילו כל אחד ואחד מאיתנו יצא מאושוויץ, לפחות כמו שזה נראה, לא כמו שאולי זה צריך להיות. אף לא חשבתי על זה, אני צריך לחשוב על זה, אבל בכל מה שקשור לנרטיב הציוני, זה בעייתי מאוד, זה בעייתי כי זה שם אותנו בדיסאדוונטג' מול כל אויבינו, זה הופך את הלאום היהודי ללאום שנוצר בערך 50 שנה אחרי הלאום הפלסטיני, ובוודאי אחרי לאומים אחרים בסביבה, בטח מהלאומים הצעירים בתבל, וזה משהו שהציונות לא יכולה ולא נכונה, לדעתי גם בשמאל היום לצורך העניין, לקבל. זאת אומרת, גם אם בשמאל, לצורך העניין, אני כשמאלני, גאה ומצהיר על זה, ואני לא חושב שיש לי מחלת נפש, אפרופו דיוננו הקודם, אני לא בטוח שאני מסכים שאושוויץ זה התחלת הלאומיות היהודית. אני מסכים שזה זרז, ואני אפילו מוכן להגיד שזה הקטליזטור המיידי להקמת מדינת ישראל, אבל אני לא בטוח שזה הסיבה, אתה יודע, הפונדמנטל ריזן למה הוקמה המדינה, או למה, איך נוצר הלאום הזה. אני כן חושב שהלאום הולך יותר אחורה בזמן, אבל אני מודה שקשה לי להצביע על נקודה מסוימת בזמן שבה נהיה לאום יהודי, כי אם להיות ריאליים, אי אפשר להגיד שהלאום שלנו, החותר למדינה, נוצר במלכות דוד. אפשר, כאילו, זה מאוד רומנטי, כן, אבל אם זה ככה, אז העם המצרי נוצר בימי פרעה, והעם הגרמני באמת נוצר בימי השבטים הברברים, העם הפלסטיני? אני לא יודע, צריך לשאול את הפלסטינים. אז אנחנו צריכים להכריע את הוויכוח, אנחנו התחלנו בסיני כעם, או בירושלים, או באושוויץ. לא יודע כבר. אני לא יודע. אולי זה לא משנה. אני חושב שזה לא, אני, זהו, אני באמת חושב שזה לא משנה. אם אתה רוצה לחשוב שהעם היהודי קם בארם נהריים, אחלה. אם אתה רוצה לחשוב שהוא קם בסיני, גם אחלה. כל הזמן שזה דיון אמיתי ופורה ושנועד לשם מטרה אמיתית, לצורך העניין במקרה הזה המטרה תהיה להבין מהם שורשי הציונות, סבבה. כשהדיון הזה הופך לדיון שהגיאוגרפיה היא סתם תירוץ להכפיש בו, זה מה שקורה בעיניי. זאת אומרת, הדיון מרודד. אז בואו נשים את זה רגע בסולם. סולם התבטאות אומללה עד התבטאות רצויה. קודם כל, רמטכ"ל גדי איזנקוט אמר, הקם להורגך השכם להרגו, זו רק סיסמה. מ-1 עד 10, 1 התבטאות אומללה, 10 התבטאות רצויה, איפה אתה שם את זה? 10, יש רוח צהל, רוח צהל היא הקוד האתי של צהל, היא גם לא מסמך מושלם, אבל הרמטכ"ל לא אמור לעבוד לפי חז"ל, אלא לפי הקוד המוסרי של הצבא שאותו הוא מוביל. אני חושב שזה דווקא מפתיע אותי משתי סיבות, קודם כל מפתיע אותי שאנחנו מסכימים,
ב-100%, וגם מפתיע אותי שאנחנו, אתה ואני, אנחנו לא מהססים לבקר את המדינה, את מנהיגיה, את מוסדותיה, ובכל זאת אנחנו מוצאים פה את עצמנו בעמדה שאני חושב רוב האנשים היו מרגישים איתה בנוח של לצדד במפקד העליון של צה"ל. אני אגיד לך משהו אחד קטן לגבי זה. אם תיקח, הזכרתי את זה קודם, היום בערב קראתי את זה בוויינט, לא שמעתי את האמירה, מפכ"ל המשטרה התבטא בנוגע לשכול היהודי והשכול הפלסטיני, ואמר, רזי ברקאי הרי אמר לפני כמה ימים ברדיו שהשכול הוא אותו שכול, ואז היום בא המפכ"ל ואמר שהשכול הוא לא אותו שכול. אם היית מבקש אותי לדרג עכשיו עד כמה זו התבטאות אומללה, אני חושב שזו התבטאות די אומללה. אני, א', כי אני חושב שזה לא מקומו של מפכ"ל המשטרה לבחון את האבל, ב', כי אני חושב שזה לא רלוונטי, לא למורה, לא למוטיבציה, ולא לשום דבר שקשור לתפקוד המשטרה, וג', לא ברור לי על רקע מה זה בא. אתה מפכ"ל המשטרה, לא מפקד הצבא, ולא ראש הממשלה, ובטח לא מנהיג מפלגה, את מה משרת את האמירה הזאת? אני איתך בעניין הזה, לא... אין ספק שזה נשמע כמו אמירה אומללה, אבל בוא נגיע לשאלה המכרעת. ההתבטאות של חברת הכנסת סתיו שפיר, התחלנו בהר סיני ולא בירושלים. מאחד עד עשר, התבטאות אומללה או התבטאות רצויה? אתה יכול לשים את זה על כמה פרמטרים, עד כמה זה נכון עובדתית, לא נכון עובדתית, או עד כמה זה חכם פוליטית או לא חכם פוליטית, עד כמה זה היה עם... נכון תקשורתית או לא נכון תקשורתית? אני אגיד, אני חושב שזה לא... התבטאות אומללה זה קשה. בוא, אני אגיד את זה אחרת. הייתי נותן לזה משהו באזור ה-6, כי אני חושב שהשיח בנושא הוא כן חשוב, ואני חושב שמה שהיא רצתה להגיד כן חשוב, וכאמור היא לא טועה עובדתית. אבל אני חושב שהיה מקום לחשוב קצת יותר לעומק בעת ניסוח הסטטוס הזה על... איזה סוג דיון התעורר בעקבותיו. בעצם העובדה שהיא נדרשה לפוסט מבהיר, שאגב היה מעולה, 5-6 שעות אחרי, אומר שהפוסט המקורי, לא משנה כמה נשחק, כמה זה משחק לטובתה, כי זה הכניס אותה אתה יודע, she's buzzing וטרנדינג all over the place, אבל בכל מה שקשור לפוסט המקורי, הוא לא היה מספיק טוב, ולו במובן שהוא לא העביר את המסרים שהיא רצתה בהכרח להעביר, כי עובדה שהיא נדרשה אחר כך להסביר אותה. אז 5.5-6 כזה, הוא יותר טוב מרע, אבל הוא עדיין לא טוב. אוקיי, הבנתי לך. אוקיי, מעניין. אני נותן לה 2. לא, וזה לא כדי לשקף שום דבר מההתנהלות שלה באופן כללי, ההתנהלות של כל חבר כנסת, וכל חבר כנסת היא הרבה יותר רחבה מהתבטאות כזאת או אחרת, אבל... כשאני מסתכל רק על ההתבטאות הזאת, אני חושב שהיה עדיף אילו הייתה נשארת במקלדת ולא היו לוחצים עליה enter. גם תקשורתית, אני חושב שזה לאו דווקא הבאז הזה או אילה. אבל אולי ימים יגידו, אולי אני טועה. אנחנו מגיעים קצת מאוחר להתבטאות של הרמטכ"ל וקצת מוקדם להתבטאות של חברת הכנסת סתיו שפיר. סבתא שפיר. אז כרגיל אנחנו בטיימינג הכי גרוע בעולם, אבל מה שבטוח זה שהפרק הזה יעלה עוד חודש מהיום אחרי העריכה, אז גם ככה הוא לא יהיה באקטואליה. עוד מעט אנחנו צריכים להקליט עוד איזה פודקאסט, אתה יודע, זה too much fun. זה נכון, בפורות מהלילות המבקרים משבחים. שניהם, גם... הם גם יחד וכל אחד לחוד. כן.